בואו איתי לסיור וירטואלי בדירת 5.5 חדרים במרכז ראשון, 2 דקות הליכה ממדרחוב רוטשילד. סלון מרווח, מטבח גדול מאחוריו עם קיר שניתן להסיר וליצור אופן ספייס אחד גדול ויפה. בסמוך למטבח יש לנו את פינת האוכל עם חלון מורחב גדול ויפה שמכניס הרבה אור לאזור הזה. עולים 2 מדרגות קטנות ואנחנו באזור החדרים והמסדרון. כאן יש לנו מאסטר בדרום עם שירותים, מקלחת וחדר ארונות. בהמשך שאר חדרי השינה וחצי חדר כאן מצד ימין במסדרון שמשמש ממש כמו פינת עבודה, פינת למידה, עוד שירותי אורחים ו2 חדרי שינה רגילים. וכמובן יש לנו גם את חדר הרחצה המרכזי, יחסית מרווח עם אפשרות שם למקלחון אם רוצים או לאמבטיה. זהו, זו הדירה שלנו. אהבתם? צרו קשר.